אהלן. יש, חיים. איזה כיף, זה בסדר. ברוך הבא. תודה, איזה כיף, נורא יפה פה. כן. תשמע, זו גם העונה. כן, זה חג האסיף. אבל כל רגע יפה, לא? אתה לא מרגיש? לגמרי. כל רגע שתשב בשנה, אתה מעריך את ציר הזמן, כאילו את התנועה של ה... נכון, יש את המדריכי טיולים, את הספרי הדרכת טיולים, והם אומרים, אל תגיעו בעונה הזאת, זה צהוב מדי, זה ירוק מדי. צהוב מדי מעניין באותה מידה, פשוט. לא, וגם בכלל, אני נולדתי מתגעגע. כאילו, אתה יודע, בגיל שנה התגעגעתי אחורה. אז אני תמיד נהנה לחשוב על העונה שאני לא נמצא, כאילו על הדבר שחסר. אנחנו בשמחת תורה. זה מזכיר לי סיפור על רב לוי יצחק מברדיצ'וב. הוא פוגש איזה אחד מחסידיו במוצאי יום כיפור, ואומר לו, אני יודע מה ביקשת. במעריב, בערב החג, אמרת, הקדוש ברוך הוא הלוואי, ואת הרווח שלי השנה, את 1,000 רובל, תיתן לי בבת אחת בתחילת השנה, ואז אני לא צריך לדאוג, ואוכל לעבוד את השם, ללמוד תורה כל השנה. בשחרית, למחרת, אמרת, הקדוש ברוך הוא, בעצם, אם תיתן לי עכשיו את כל 1,000 רובל, אני אתחיל לעשות מסחר, ושוב פעם אני אהיה טרוד. אז תן לי 500 עכשיו ו500 ביוני, ואני אהיה לי זמן ללמוד. עד שהגיעה הנעילה, אמרת לקדוש ברוך הוא, תראה, אם תיתן לי 500 בתחילת השנה, אני בכל זאת אתפתה ואני אעשה מסחר. תן לי כל יום קצת, ואני אוכל ללמוד. אז פונה אליו רב לוי יצחק ואומר לו, ומאיפה אתה יודע שבשמיים רוצים שתלמד? אולי רוצים שתהיה טרוד. אולי זאת העבודה שלך. יש במסכת אבות משנה שאומרת, אל תאמר כשאפנה אשנה, שמא לא תפנה. כלומר, אל תגיד כשאני אתפנה אני אשב ללמוד. תקבע עיתים לתורה. תקום בבוקר, תלך לכתוב שירים. הרבי מקוצק נתן לזה פירוש אחר. העניין הוא לא שתקבע עיתים לתורה, אלא שתעסוק בתורה גם כשאתה לא פנוי. גם כשאתה מורח את העגלה בזפת. אני כל כך אוהב את המוזיקה שלך, ואני כל פעם נפעם מחדש ממעיין היצירה. תודה. אני אומר, מתי הוא מצליח לקבוע כל כך הרבה עיתים לתורה? אז אני לא קובע, נכון, אבל זו באמת שאלה טובה. כאילו, האם הדבר הזה קיים כמעיין, או שאתה צריך ליזום אותו מול עצמך? אז בזה אנחנו נעסוק, אבל סביב שולחן העבודה. בסדר. יאללה. כיף. בוא. חיים וחיים. שים לב. הופה. יש. חג שמח, חג שמח. מכיוון שהערב הוא ערב שמחת תורה. כל כך משמח אותי שמחת תורה, כי אני מודה שכילד לא ממש חוויתי את זה, לא גדלתי בבית הזה, אבל אני כן זוכר את היום הזה, אולי גם אתה מתל אביב, שהיו ילדים אחרים שהיו הולכים עם דגל, עם תפוח למעלה, אתה זוכר את זה? היה כזה דבר. תפוח על דגל, והיה לי הרגשה שזה חג מתוק. אז אנחנו נכין היום מאכל שנקרא חלבה, הוא מזכיר לך את החלבה, מעין עוגת סולת יוונית מופלאה, בלי אפייה, קלה מעין כמוה, עשירה ומלאה בצימוקים ושקדים וקינמון ולימון, 4 מרכיבים ואז קצת תוספות. כדי להתחיל אני צריך בבקשה 4 כוסות מים. למלא לי את זה פה. כיף. בסיר השני אני שם כוס אחת של שמן זית, וכשזה יהיה חם אני אוסיף לכאן גם 2 כוסות של סולת. אני אעזור לך בינתיים עם... סוכר. כן. אוקיי. הנה. כמה? כמה כוסות מים שמת פה? 4. אז 3. אוקיי. 4 כוסות מים, 3 כוסות סוכר, 2 כוסות סולת וכוס אחת של שמן. זה המתכון. ובעצם כאן אנחנו הולכים לייצר איזה מין סירופ כזה, של מים עם סוכר, אבל אנחנו נוסיף אליו עוד כמה דברים ברוח אחת. נעביר את זה חזרה אל הלהבה. מה הגישה? מנקים תוך כדי או שהולכים על פורענות ובסוף מנקים? פורענות. אתה יודע למה יהודים אוכלים קודם את המרק ורק בסוף את הקרפלח? שאם יהיה פוגרום, את הקרפלח אפשר לשים בכיס ולברוח. המרק, אתה מבין? אז אנחנו בפורענות. אז תגיד, כדי להוציא 10 אלבומים, נכון?
כן. 10 אלבומים אפשר לספור אותם ככה, ב9 שנים. ב9 שנים. זה חיי תלמיד ישיבה, מה שאני תיארתי כרגע. אתה יודע, אני מסכים, אני מאוד dedicated. תסביר לי. לעניין. איך עושים את זה? קמים בבוקר ו... לא, אז באמת, הדיון כאן של האם אני צריך לקום בבוקר וללכת ללמוד, לעבוד, או האם אני צריך לחכות את הרגע של ההשראה, אז באמת זו שאלה טובה, אין לי תשובה אחת ברורה. אבל אם עכשיו אתה חווה איזושהי חוויה, או עושה איזושהי פרקטיקה של התעלות רוחנית שמובילה להשראה, אני מבין. כן. אני לא כל כך מבין, זה קורה לי, אם זה קרה לי אי פעם, אז זה קורה פעם ב. אתה לא מכיר? אני חושב שכן. אוקיי. אני חושב שאני כן מכיר. אני חושב שאפילו פעם הכרתי, שחשבתי שיש לי את הפטנט, שאני יודע איך לעלות. איך לעלות, אתה יודע, רצו ושוב, שאני יודע לעשות את הרצו, אבל אחר כך הבנתי שזה לא באמת בשליטתי. זאת אומרת, אני לא שולט בנפש, הנפש שולטת בי. אבל כשהנפש שולטת בי, אני מחכה שמשהו יקרה, אבל אתה לא. אני מנסה להגיע למצב שבו הנפש שולטת בי. כאילו, כמה שיותר לשחרר את עצמי ולתת לנפש, אתה יודע, להוביל. אבל איך עושים את זה עם החיים, עם הכביסה והכלים, עם הילדים? קודם כל, בחיים יש המון השראה. אני חושב שזה משחק בין שני המקומות האלה. כאילו, יש רגעים של השראה שאתה לא יכול ליזום אותם. הם, אתה יודע, תוקפים אותך, הם מגיעים. זה קיים. זה קיים. קיים. כן, אבל אני חושב... אתה מרגיש איזה חיבור, איזה משהו נוסף. וזה קורה לך בחיים עצמם, או שזה קורה כשאתה... לא יודע, כשאתה בנסיעה, כשאתה דווקא... אבל נסיעה זה החיים עצמם, לא? לא, הרבה פעמים, אבל בסיטואציה של בית הומה והיסטריה וכלים ודברים ארציים, מגיעה איזה מנגינה ואני פשוט בורח הצידה ומקליט אותה רגע. אבל אז אני מחכה לרגע אחר שבו אני בא לערוך ואני בא בעצם ללמוד, ואני אומר לעצמי, אוקיי, קבעתי עם עצמי זמן שבו אני עכשיו בא ללמוד, ואז אני עורך את הרגע הטהור הזה שבו יצרתי איזה משהו, אני בא ומסדר אותו, אני עובד מאוד קשה אחר כך כי אני אומר הרבה תודה על הרגע הזה שהגיע, באמת שהגיע מאיזה מקום שלא, אתה יודע, שמח שהוא הגיע, ואני עובד מאוד קשה כדי לסדר את זה אחר כך. אז זה נשמע קצת כמו יוגה, כמו משהו שאתה קם כדי לתרגל. בניגוד אתה יודע, אני חי ופתאום הייתה לי איזו הערה. זה שני עולמות. אני חושב שצריך לשמור על שניהם באש כלשהי. אני מאמין בזה. מוסיף פה 2 כוסות של סולת אל השמן. אני נהנה לצפות בדבר הזה קורה, אתה יודע. לא, האמת שזו אלכימיה לכל דבר. בדיוק. תראה, 2 כוסות שאתה רואה אותן מתאגנת פה בתוך הסיר. נראה מדהים. לעשות את 10 אלבומים האלה ב9 שנים, נורא פחדתי לעצור. כאילו, אני התחלתי, אלבום הראשון יצא שהייתי בן 27, מבחינתי כבר עוד רגע פג תוקפם של השירים שכתבתי. כן, תסביר לי את זה, כי האמת שאני מביט בזה וזה יוצא דופן. מפני שיש שם איזה כמעט... איך נקרא לזה? זה כמעט פתולוגי כזה. צריך לקום ולכתוב כזה, זה נשמע מין מישהו שכותב יומן נכון, האמת שאני מתייחס לזה בתור יומן, וגם שם יש אלבומים שהם באור ואלבומים שהם בצל, ושניהם חשובים לי באותה מידה. זאת אומרת שהמקור שלהם הוא מקור... אני מחויב ב100%, החוצה, output, אתה יודע, לעולם, ואני מנסה להתנהג יפה. השפה אני מנסה להיות כמה שיותר רחבה ולדבר על כמה שיותר אנשים. ואז כשאלבום כזה יוצא, רגע אחרי, אני מרגיש בעירה להוציא את כל הצד ההפוך שמתנגד, שנאת חיים ואתה יודע... שזה קיים בך. ממש, שני הצדדים קיימים, ואז גם חשוב לי להוציא את זה. ויש לזה מחזוריות, אתה יודע, אנחנו בשמחת תורה, אנחנו מציינים את סיום קריאת התורה ואת התחלת קריאתה מחדש. זה רק מחזוריות. כל פעם אלבום שלם והרמוני חייב להתמך באלבום שהולך נגדו, כאילו... ואתה חייב להוציא את הכל? אתה לא יכול להקליט 5 אלבומים ואז לבחור את 10 שירים שייצגו אותך ולהוציא אלבום פעם בכלל? כנראה שלא. הדור שלפניי ממש עשו את זה כל שנה, אריק איינשטיין, אנשים האלה הוציאו אלבום, ידעת בדיוק מה הם מרגישים בשנת 71, בשנת 72, זה עולם אחר לגמרי. הרגשת את מלחמת יום כיפור, אתה מרגיש את הדברים משתנים. אבל מצד שני זה היה הכל אריק, נכון? זאת אומרת, חלק מהעניין הזה, זה שזה הכל אלון. אני מקבל את זה. נכון, אני מרגיש שיש בי הרבה צדדים. כן, בסוף זה אני, אבל נורא חשוב לי שיראו את כל הצדדים. האלבום הראשון שהוצאתי יש הרבה שירים משוררים, והיה לי חשוב שהטקסטים, שהכל יהיה מושלם, והמוזיקה, הכל יהיה הרמוני ב100%. ואלבומים שיצאו אחר כך, יש אלבום שנקרא קסיו זעם, שיש שם המון כללות, והוא פשוט אנטי, שבזמן הזה קצת אהבה לו תזיק, שיר שנורא הצליח ברדיו, כאילו התייחסו אליי, והייתי חייב לעשות משהו נגדי כדי להראות לכולם שאני דפוק לגמרי. שאתה בעצם דפוק, אתה לא מיינסטרים בשום צורה. לא, אני חייב שיראו את כל הצדדים רגע. זה 70 פנים לתורה, על זה נאמר, אתה יודע.
אני כן. בינתיים צולה את הסולת בשמן נראה הזית. חול, כן. חול רטוב, אבל הוספתי אליו קוביות של תפוחים, ובסיר הזה אנחנו בינתיים מכינים את הסירופ סוכר, הסוכר כבר נמס במים, אבל אנחנו ניתן לו קצת להתבשל. אתה כן. תגרד לנו כאן, היי מונה, אתה תגרד לנו כאן גרדת לימון, אתה פשוט עושה ככה, אתה אוקיי. רואה מה קורה לה? כן. ואני אקצוץ לנו כאן קצת גוזי מלך. יש. אני יכול קצת, אני חושב, להבין מה קרה לך עם קצת תאווה לא תזיק. אם כל כך הרבה אנשים אוהבים את זה, כן. כל כך הרבה אנשים חושבים שזה עליהם, אז אתה אומר, אז מה שלי בזה? נכון. אז זה בכלל לא יש אותנטי. בזה משהו משחרר, אבל גם... יש בזה משהו משחרר, אבל יש בזה גם משהו שהוא לא אותנטי. כן. אז כנראה זה לא אותנטי, כנראה ניסיתי לקלוע על המיינסטרים. מצד שני, אני לא יודע, אולי זה גם ככה עם המנות הטובות באמת, אבל כאילו השירים הטובים באמת, אם אני כותב שיר ומקליט סקיצה באותו יום, אז שום דבר לא משתווה לזה. אבל אני יכול להגיד על קצת תאווה לא תזיק, או עוד כמה שירים שהצליחו, לא המון, אבל כמה, שכשהם נכתבו ועשיתי סקיצה, אז הקשבתי להם הרבה והיה איזה משהו, כן היה איזה משהו שגם לי עשה את זה. כן. אבל באמת יש איזה ריחוק שכולם אומרים לך שזה נוגע בהם באופן אישי. הסולת שלנו קצת הזהיבה, יש לה מין כבר נקודות חמחומות כאלה. אני, בסירופ הסוכר שלנו, אני טובל גם כמה גבעולי קינמון, ומכניס את גרידת הלימון. זה בסדר הגרידה, אני... מה, היא מושלמת? יופי. אתה הרחת אותה? אז אני מוסיף את זה. אל הסולת, אני אוסיף עכשיו את אגוזי הפקן הקצוצים. יש. אני אקצוץ לנו גם כמה שקדים. והסיבה שאני עושה את כל זה היא מכיוון שהדרך שבה הכרתי את הטבע היה הקיבוץ של סבתא, הקיבוץ יגור, והיה שם את עץ הפקן הזה, ואת השקדים, זאת אומרת, זה הסיף בשבילי, זה תשרי. הנה גם צימוקים, טעם את אלה גם. תודה. יש לי כאן את הסיר הזה עם סירופ הסוכר, שהוספנו אליו את הקינמון שכבר הוצאתי, הוא נתן את הארומה שלו. אני מוסיף אותו לסיר השני, זה הולך מאוד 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 לבעבע. אז מרחיקים טיפה את הראש. ואנחנו הולכים להמשיך לבשל את כל מה שקורה כאן, קצת כמו הפולנטה או דייסת הסולת של הילדות, עד שהרכיבים פה יתאחדו והסולת תספוג את כל הנוזל הזה, וזה יהפוך למין דייסה דביקה כזו. השיר שביקשתי ממך לשיר, שהוא היה קשה מנשוא מלאכת הבחירה על שום כל כך הרבה השירים המצוינים שהוצאת. אבל בחרתי דווקא בשיר שלא, את מילותיו לא אתה כתבת, ויש ציפור בשמיים. אתה יכול להגיד, הוא לא הרבה מילים. בטח, הטקסט הולך ככה, זה מעט. כן. ויש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. לו הייתי אדם איש רגליים, על האדמה הגדולה והכבדה, הייתי עומד ועומד. כן. זה אדיר. כן. זה הפוך מאיתנו. בדיוק. אנחנו תמיד מסתכלים על הציפור ואומרים כמה היא יכולה להתרחק, כמה היא יכולה לנסוע לקיבוץ חופש. אמיר, והיא יכולה להתרחק, והיא אומרת, אבל הייתי רוצה להיות נטועה על האדמה, ויש מושג שנקרא לא בשמיים היא. זה טקסט מהמקרא, כשהיה ויכוח בין רבי אליעזר, שייצג את הדור הישן של טרם החורבן, ורבי יהושע בבית המדרש, ורבי אליעזר מביא הוכחות לטיעוניו, מעץ החרוב שנעקר וזז ממקומו, ואמת המים שהמים בה חוזרים חזרה, ועד שיוצאת בת קול מן השמיים ואומרת, האמת היא כדברי רבי אליעזר. רבי יהושע נעמד ואומר, לא בשמיים היא, ולא מעבר לים, כי קרוב הדבר אליך, בפיך ובלבבך לעשותו. כלומר, מרגע שניתנה תורה, היא לא בשמיים, היא שלנו. ובשיר הזה של עמיחי, שאתה שר, מצאתי את זה בדיוק. לגמרי. אני לא רוצה את האי-ודאות, אני רוצה לקבל את ההחלטה. לגמרי. אז העיסה שלנו כבר הסמיכה, אתה יכול לטעום אותה כשהיא חמה, היא לוהטת. אז זה ממש טעים, ככה עם האצבע טיפה. לא, לוהט. שווה. נכון, זה טעים? אני מרים את זה, ואתה תוריד את זה בעדינות אל תוך התבנית. אחר כך אנחנו נסדר את זה. אז יש לנו כאן, אני מזכיר לך, סולת וסוכר ותפוחי עץ, וצימוקים ואגוזים וקינמון וקליפת לימון. מדהים, איזה כיף זה לראות את זה. ושמן זית. קורה. אתה ראית? זה לא היה בתנור, ואין פה איזה ביצה שתאחוז את זה ביחד. קסם. ממש קסם. עומד רגע להתגבש. זה מה שהציפור רוצה. כן, כן.
תסתכל מה זה, כן. אדמה עם זרעונים וצימוקים. שמחת תורה זה היום האחרון של חג סוכות, שקרוי גם שמיני עצרת. ורבי יצחק מוורקי אמר, מה זה העצרת הזאת? כן, כי זה נעצר, החג נעצר, אז הוא אומר לא. הוא אומר, זה נקרא שמיני עצרת משום שהקדוש ברוך הוא אומר, עצרו רגע, חכו, אל תלכו. קשה עליי הפרידה. והוא אומר, לא רק שהקדוש ברוך הוא מצטער על הפרידה שלכם ממנו, כי הוא איתכם בכל מקום. הוא מצטער על הפרידה שלכם מעם עצמכם. תחשוב על כל עם ישראל שעולה לרגל אל בית המקדש. הוא אומר, חכו עוד רגע. לכן זה נקרא שמיני עצרת. עכשיו, אתה יודע, אני קצת מצטער שסיימנו להכין את האוכל הזה. נכון. מכיוון שאני רוצה לבלות איתך עוד זמן. אז... גם הדרך לדבר. כן. זה האסנס. הדרך לדבר זה האסנס, וכשהיא מסתיימת, צריך להיות נבונים מספיק. או לחגוג את הרגע, לא? לחגוג את הסיום. להיות ברגע, והדרך היחידה להיות ברגע היא לדעת שזה יתחיל מחדש. בדיוק. שתכף זה יקרה עוד פעם. המנה הבאה. אז בשבילי זה יקרה עוד פעם, כי אתה תכף תלך לסלון ותנגן לנו את השיר הזה. יאללה. ובשבילך זה יתחיל עוד פעם, כי איך שאתה תסיים לשיר, אנחנו נאכל את מדהים. החלבה שלנו. ממש ממש שמחתי שבאת. גם אני, איזה כיף, תודה רבה. חיים לחיים. כיף אדיר. ממש. ויש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. יש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה הייתי עומד ועומד ועומד ועומד. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה ולא זז משם לעולם. יש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. יש ציפור בשמיים שאולי שרה עכשיו שיר מתוק. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה הייתי עומד. לו הייתי אדם איש רגליים על האדמה הגדולה והכבדה ולא זז משם לעולם לא. כמה טפיחות. שיחות קלות. תראה כמה זה. מונה, תקלי. 4. כן. ממש. חם לך.